איזה משהו מאחורי זה? לא. סתם workflow שאני עובד איתו. אז לדירה יש כמה וכמה חומרים. בעצם הראשיים זה הווירה עם מטיריאל, שאיתו אפשר לעשות את רוב החומרים. על הבלנד מטיריאל עברתם? אתם מכירים קצת? אנחנו עברנו רק על הרגיל. לא, עברנו על זה. אוקיי. אז יש לכם את הדיפיוט קולור, שזה בעצם הצבע שלו, של האור, סליחה, של החומר. בדרך כלל, שאתם תיתנו טקסטורות או צבעים, מומלץ אף פעם לא להגיע לצבעים קיצוניים, משהו כזה למשל, כי זה לא צבע שיש בעולם האמיתי. יש לנו את העוצמה שלו, זה האזור של הדיפיוז, של האור. יש לנו את הרפלקשן. אתם רואים שאם אני פותח עד הסוף את הרפלקשן קולור, בעצם זה עכשיו יהיה לנו סוג של כרום. אתם רואים שהוא משקף את הרצפה, וכאן יש שחור, בעצם כי לא נתנו לו שום דבר להתרפלק. משהו שהוא כאילו לא ריאליסטי, כי תמיד כל מקום יש לך משהו שמרפלקט, אז אנחנו נשים ברפלקשן, בוא נחבר לו את איזו טקסטורה נחמדה, נלך נחפש דווקא משהו פנימי, הנה זה אחלה טקסטורה. אתם רואים, זה לא מציג את זה. אני רוצה להראות לכם רגע משהו. זה כבר נראה יותר כמו כרום, כי יש לו גם את הוא מרפלק גם את הרצפה וגם את השמיים שלו. אני רוצה רגע להראות לכם משהו חשוב. אתם רואים שיש פה בספרייה הזאת גם את ה-HDR הזה, ויש פה גם HDR שהוא הרבה יותר קטן. אתם רואים, זה 6 מגה וזה כלום, 141 קילו בייט. הוא 2K, וזה בעצם יש פה קיצור של אינט. אתם יודעים למה בעצם יש את שניהם? כן, בעצם בשביל להפחית את הבעיות ב-GI, אנחנו לא רוצים את כל הפרטים האלה. אז אנחנו לוקחים את ה-HDR שלנו, יכולים להקטין אותו ומאוד לבלר אותו, שלא יהיו בו פרטים, בעצם שיהיה בו רק את הכיוון אור. ובריפלקשן אנחנו נשים את הטקסטורה הזאת, שהיא איכותית וגדולה, בשביל לקבל את כל ההשתקפויות הנכונות. דווקא, רגע. לתאורה אתה... הקובץ הכבד זה דווקא להשתקפות ולא לתאורה? כן. כי את רואה אותו. אפשר במקום לעשות את זה. לא, אני חושב כי עדיין יהיה לו שם פרטים. פחות, כי זה ממש קצת פיקסלים. שאלה טובה. אף פעם לא ניסיתי את זה. בעצם העובדה שאתה מוריד פרטים, אתה מוריד מה... כן. אתה אומר כאילו משהו כזה. כן. מה הגודל של 141?
הגודל שלו די קטן. 360 על 180. עדיין יש פה פרטים. דווקא התמונה הזאת אולי היא לא... זה לא דוגמה טובה, אבל אתה רואה נגיד את כל הדברים האלה, אתה לא רוצה את זה ב-GI. כאילו אין סיבה... ברגע שיש לו קונטרסטים בתמונה של הרבה דברים, אז הוא... אתה יודע, הוא ינסה פה להקרין, הוא יעשה את הצבע הזה, ואז יש לו פה מלא נויז, אתה לא רוצה את זה. מה שבבלר אין, אתה רואה שהוא הרבה יותר חלק. אז אתה תקבל כחול, איפה שצריך, אתה תקבל את הכיוון של האור, ותקבל חום של אדמה, זה מה שצריך בשביל ה-GI. בוא נשים לו ב-GI בעצם את אותה טקסטורה ששמנו כאן, אבל מבולרת. זה, כן. כרגע הם שניהם מבריקים. בוא נחזיר אותו לחומר לבן. גם, מה שאמרתי מקודם על הצבעים, כשאתם נגיד רוצים לעשות חדר לבן או איזה משהו, אף פעם אל תלכו עד הסוף ל-100% לבן. עוד פעם, זה בהנחה שאתם מנסים לחכות את המציאות. גם הלבן, שאתם חושבים שהוא לבן או הקירות, זה אף פעם לא, זה לא 100% לבן. תמיד קצת תרדו אחורה. בעצם עכשיו יש לנו סביבה שהיא, יש לנו גם רפלקשן ויש לנו גם GI. זה איזושהי נקודת התחלה די טובה, האמת. יש לכם GI, יש לכם רפלקשן טוב, הסצנה לא שרופה, מה שחסר בעצם זה קילייט ואתם כאילו 80% כבר שם. זה התחלה בעצם של סצנה שככה אני ממליץ להתחיל רוב הזמן. יש לכם שאלות? משהו? בואו נעבור על הרנדר סטינגס ממש מהיר. איך לפתוח? כאן, מזה. אז יש לכם פה את הטאבים. הטאב הראשון בעצם אתם קובעים את ה... טוב, לא ניכנס לזה, אנחנו נגיע לזה בשיעור של האנימציה, שאני קצת נעשה תנועת מצלמה. בעיקרון פה, מה שכרגע מעניין אתכם זה רק הרזולוציה. אם אתם רוצים HD, אם אתם רוצים Full HD, לחכות כמה ימים לפריים, שיהיה. וקונברט אימג' טו sRGB, זה חשוב. הטאב השני... עברתם כאן, נכון? עברתם קצת על הדברים האלה? שכחנו. יש, אבירי מחשב, יש לו שני צורות שהוא מחשב את הסמפלים. יש לו Adaptive DMC ויש לו את ה-Adaptive Subdivision. לא ניכנס מתמטית, גם אני בעצמי לא יודע להסביר את זה כמו שצריך, אבל... היו הרבה שנים שעבדתי רק בעצם עם Adaptive Subdivision. הייתי שם 0, 2, ופה שם 0.50, וזהו, זה היו, סליחה, אלו היו הגדרות שלי. זה פחות התעסקות. פחות התעסקות, כאילו הרנדר יוצא לכם בסדר, אין לכם מיליון פרמטרים. אתה ממליץ עליו? אתה ממליץ לבחור אותו? בתור התחלה, כן. תלוי בסצנה קודם כל, אבל בתור התחלה כן, הוא פשוט, הוא פחות נויזי, הוא יותר מחליק, זה בא על חשבון קריספיות שאת כאילו קצת מאבדת, אבל זה לא היסטרי. פשוט הכאילו מבינים
יבחרו את האדפטיב DMC. מי שרוצה כאילו קצת, בוא נגיד, בסצנות ממש מורכבות יש הבדל ביניהם, תראי בזמני רנדר, בין האדפטיב DMC לאדפטיב סאבדיוויז'ן. מה זה היה 0.50? 0.50. כן. ההבדלים ביניהם, זה איך שהאווירה היא מחשבת את את ההחלקה של של הצל, של הבלרד רפלקשנס, של הסמפלים, של הכדור, שהוא יהיה חלק. זה איך שהיא מחשבת את זה. זה ההבדל בין שתי האופציות האלה. התראו שאם אנחנו שמים את האדפטיב DMC, יכול להיות שהוא יהיה קצת יותר נויזי, אני לא יודע אם יראו את זה עכשיו. בסצנה הזאת לא רואים כל כך הבדל, זה לא... בסצן לא רואים אותה. כן. יהיו הבדלים בזמן, כן. לא, פה אין הבדל. זה תלוי בסצנה. עוד פעם, זהו, באדפטיב DMC הם ממליצים, כאוס גרופ ממליצים שיש לך סצנה שיש הרבה soft shadows ויש הרבה blurred reflections, בעצם מה שמצריך הרבה סמפלים. ונגיד לסצנות יותר פשוטות, אם יש לך חדר, ארבע קירות, אתה יודע, משטחים כאלה גדולים, אז אין סיבה שתשתמש בזה. מספיק לשים פה 0.2. עוד פעם, אתם יכולים להכין לכם את הפריסטים שלכם, כאילו... הוא כאילו יותר סימפל. רגע, כן. איך שומעים פריסט? אנחנו נעשה. את רוצים שנעשה עכשיו רגע? כן! יאללה, בוא נעשה פריסט. הפיקס רייט, הוא די מאפן, אני לא יודע למה הם עשו אותו. אבל זה לגאסי. הוא כזה מאוד, בשביל פריוויו, הוא מאוד נויזי. אני לא רואה כזה הבדל במהירות. כן. אז בואו נעשה פריסט. אז אתם שמים פה 0.2. עדיף לכם ישר להכניס אולי למאיה, ומקסימום אתם יכולים לקחת גם את הפריסט הביתה ולשים שם בתיקיית פריסט. פה הם בירן. אתם, אני מחכה רגע שאתם פותחים את הווי-ריי. שנייה, לפני פריסטים אני רוצה לעבור איתכם גם על קצת מצלמה, כי זה חשוב. מי שבא מ... אתם איתי? מי שבא מרקע של צילום והוא הולך לרנדר, אז יהיה לו קצת יותר קל, יש לו שם עולם מושגים קצת שהוא יכיר. בעיקרון זה מאוד מנסה לחכות כל הזמן את המציאות הרנדר. אז אותו דבר גם הפיזיקל קאמרה של ה-V-Ray. אתם הולכים בעצם למצלמה שלכם, ובתוך האטריביוט V-Ray יש לכם פיזיקל קאמרה. אתם מוסיפים אותו ויורדים עד הסוף, ואז פה אתם צריכים בעצם להפעיל אותה. ברגע שאתם מפעילים, נפתחים לכם פה המון פרמטרים. רגע, אפשר שוב? כן. זה לא כמו לעשות מצלמה פשוט? יש מצלמה של המאיה, ועל המצלמה של המאיה את כביכול מלבישה את המצלמה של ה-V-Ray. אוקיי. שיש לך שם הגדרות
יותר מקצועיות שנכונות לווירט. כן. אטריביוט? אוקיי. וירי, פיזיקל קאמרה. זה מחבר ומדליק. זה כשאני על המצלמה, כאילו... זה שעת המצלמה. עכשיו, אם אני מנסה לרנדר as is, איך ששמתי את הפיזיקל קאמרה, יכול להיות שהתמונה תהיה חשוכה קצת. זה לא קרה, חבל. בוא נעשה סתם איזה משהו. אבל זה לא עובד. לא. כדאי שאני רנדר את המצלמה באמת. תוריד את השאטר. לפעמים איך שתשימו את המצלמה של הווירי, פתאום כל הפריים שלכם יהיה שחור. זה בגלל ש... יש לה מצלמה ערכים של איזו ושל F-Number, מה שיש כאילו למצלמות אמיתיות. בגדול, ככל שהאיזו יותר גבוה, אז יהיה יותר אור לסצנה. ככל שהאיזו יותר גבוה. מה שאני עושה בדרך כלל, אני עובד בלי מצלמה, בלי פיזיקל קאמרה, אני מגיע לאיזה משהו, ואחרי זה בפיזיקל קאמרה אני מנסה, אני פותח איתה איזו עד שזה חוזר לי לאותה רמה של תאורה שהייתי בלי. זה מחכה מרנה ומרנה? זה לא... זה לא עובד באיזו... הוא מצלמה פיזית שזה מוסיף לך נויז? לא, זה לא מוסיף נויז, זה רק פותח אור. זה כמו לעשות אקספוז. מה אתה אומר? זה בשביל להגיע לאיזו שהוא תוצאה ריאליסטית. כן, יש לך פה הרבה יותר פרמטרים. הנה, אתם רואים כאילו הגעתי פחות או יותר לאותה רמת תאורה, זה קצת יותר מואר אפילו. השאטר ספיד הוא... זה משפיע, כן. הנה, הגענו פחות או יותר לאותם הגדרות. עוד פעם, כל העולם של הרנדר הוא בעצם נועד לדמות ולזייף את המציאות. בעצם, לפעמים אפילו קורה ברנדרים שאנחנו מנסים להחליק יותר מדי את התמונה, ובעצם בפוסט אחרי זה אנחנו רוצים להרוס אותה, אנחנו שמים נויז, שמים כל מיני אפקטים שלו, רק בשביל כאילו להוריד את ה-CG-יות, שזה לא ייראה יותר מדי... אז זה מה שאפשר להשיג עם הפיזיקל קאמרה. בעצם יש לכם פה בוקה אפקט, שזה לא יודע מי שמכיר מצילום. רגע, אני אראה. בעצם המצלמה עצמה, אם אנחנו מנסים לנתח עכשיו במשפט מצלמה, הרי יש את הצמצם, שהוא נסגר ונפתח. ובמצלמות אמיתיות בעצם, אתם רואים, יש את האפקט הזה, שזה בעצם זה הצורה של הצמצם. זה קורה באמת שמסתכלים לתוך מקור אור במצלמה אמיתית. עכשיו אפשר גם לזייף את זה, מה זה לזייף? זה יכול לקרות גם בווירי, אם מכוונים נכון את הכל. אפשר להגיע לאפקטים מאוד יפים. בואו נראה רגע את הבוקה הזה. זה אפקט שלנו. זה אפקט של מצלמה, שזה מאוד יפה להשיג את זה בתוכנת רנדר, זה מאוד מקפיץ לך את הפרם. רגע, אתה יכול להגיע לזה בלי לעשות את הבוקה אפקט? פה? כן.
לא, אתה חייב שיהיה לך עומק שדה, של להפעיל את העומק שדה, ואתה חייב להפעיל את הבוקר. זהו. כאילו, אי אפשר לדמות את זה? לא, אתה חייב את הפיזיקל קאמרה בשביל זה. לא, אתה יכול בפוסט, אתה יודע? כן. בעיקרון, דפו פילד אנחנו לא נוציא ישירות מהתוכנה, ישירות מהמאיה, כי זה מאוד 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 יקר בזמן רנדר. לא, גם אחרי זה אי אפשר לשחק עם זה. וגם אחרי זה אתה לא יכול לשחק עם זה. אם אתה מוציא איזשהו פריים, אחרי זה בא במאי, או לא משנה, ארט דירקטור, אומר לך... לא, תשמע, זה יותר מדי מבולר מדי, אני רוצה, עכשיו אתה לא תרנדר שוב. אז בדרך כלל אנחנו, אלא אם כן זה תמונות שנגיד אתם עושים בשביל עצמכם, בדרך כלל אנחנו לא נוציא את ה... את ה... את האוטו-פוקוס, לא נוציא את זה ישירות מהרנדר. נעשה את זה באפטר? אנחנו נגיע לזה בשיעור פאסים, אבל בעיקרון יש... יש זיפס שהוא ככה נראה, זה משהו שהווירי מוציאה בלי, לא צריך יותר מדי, יש קליק ויש לך זידאפ, זה פס שהוא מאוד יפה בפני עצמו בלי קשר, וקומפוזיטורים טובים עושים עם זה ממש קסמים ונפלאות. בעיקרון את לוקחת את הפס הזה בשילוב עם פלאגין באפטר ואת מגיעה לכל הדברים המדהימים האלה בשנייה, מספיק שיש לך את הפרם הזה שהוא כולו חד עם הזידאפ, את מגיעה לדברים כאלה מדהימים באפטר. כאילו שחור זה כבר אובר מצלמה? כבר שנייה יותר בעיר? כן. אז אנחנו נגיע לפס של הזי, אם כבר נכנסנו לפס, אז יש לנו גם את האוקלוז'ן. אתם מכירים? שמעתם? כן. זה איזשהו פס שבעצם מי שהמציא אותו הוא, לא יודע, אני מקווה שהוא מיליונר היום. זה נהיה איזשהו סוג של סטנדרט שכל סצנה צריכה שיהיה לה אוקלוז'ן. מה זה? מה זה אוקלוז'ן? מה שהוא עושה הוא בעצם, הוא עובד לפי מרחק, הוא נותן לך את את כל הקונטקט שדו, איפה שיש שינויים במודל. הוא מאוד מקפיץ את הפרטים שיש בסצנה. הוא מחדד את החיבורים. כן. נגיד דברים כאלה, לקבל ב-GI זה מאוד, זה עולה בזמן רנדר, וגם עלול ליצור הרבה ריצודים. אתם תראו שאני אביא לך, שתכף נשים את הסצנה של החדר. איך אתה מוציא מהאוויר אוקלוז'ן? נגיע לזה, אנחנו נראה. זה לא קליק, אבל זה גם, זה 2.5 קליקים, זה לא סיפור. אז בקיצור, אז ה-GI הוא, בשביל לא לקבל ריצודים ב-GI, אתם תרצו כמה שיותר להחליק אותו ולפזר אותו, שהוא יהיה מאוד סמודי כזה, ואת הפרטים אחרי זה אתם מקבלים עם האוקלוז'ן, שתשימו אותו באפטר. צריך מאוד לא לפחד מהקטע הזה של האפטר. אני כשהתחלתי... לקח לי זמן להתרגל, ולא הבנתי בשביל מה אני צריך עכשיו לפרק לפסים את הרנדר שלי, בשביל... זה כאילו הרגיש לי שאני עושה עוד עבודה. אפטרפורי, כן. אבל תכלס, זה כמעט לא עולה בזמן רנדר יותר. הזידאפ בכלל, הוא לא מחשב, הזידאפ לא מחשב רפלקשנים ושאדו, אז זה מאוד קל לו. האוקלוז'ן קצת אולי מוסיף, אבל לא היסטרי. וזה פשוט אחרי זה נותן לכם שליטה יותר טובה לתמונה שלכם. אנחנו נגיע לזה בפסים. נגיע לזה בשיעור פסים. השעה 6:30. רוצים הפסקה? כן. יאללה, אחרי זה נעשה את החדר. ואנחנו צריכים לראות איך עושים, איך שומרים פריסט. אז בוא נעשה רגע פריסט. אז אני עובר על זה, מי שרוצה שישמור. רגע, אתה מראה עכשיו כאילו... כן. אתה מראה עכשיו כאילו... נעשה לכם פריסט ש... פריסט שאתה כאילו...
פריסט כזה דיפולטי של בתור התחלה שכל דבר שתלחץ זה כאילו יראה בסדר. אז יש לכם, יש לנו פה, נכון? בטאב הראשון. פה אתם קובעים בעצם את הרזולוציה שאתם רוצים. אל תתפרו, כשאתם עושים פריוויו, לא צריך יותר משהו כזה. אחרי זה סתם תחכו הרבה. שזה בעצם 960 על 540. ופה תשימו לב שהצ'קבוקס הזה דלוק, ה-convert image to sRGB. אם אתם משתמשים ב-V-Ray Frame Buffer, אז בעצם הוא כבר דלוק לכם כאן ה-Display Colors in sRGB. אני אישית משתמש בו רק כשאני עושה פאסים, כי אני אוהב את השיטה הזאת ברנדר ויו של המאיה, שאני יכול ככה מהר לעבור אחורה קדימה, ושם הם עשו את זה קצת, יש להם כזה A ו-B, ואני פחות התחברתי לזה. לא עשית את זה? A-B test. לא, איפה, על מה? USB-Ray... זה תלוי בכם, מה שאתם מעדיפים. זה של הסליידר, זה זה או ש... לא, זה לא. זה לא. שמה זה עושה? שנראה טוב את הצבעים, כאילו, כמו שהם? מה, A ו-B? USB-Ray... לא, ל-B-Ray יש פשוט כזה... לשיטת התצוגה של V-Ray. אוקיי. בטאב השני, אנחנו בעצם נגדיר את ה... איך נקרא לזה? פה הוא בעצם מחליק את הנויזיות ואת כל הקצוות, כל הקצוות שלכם של של האובייקטים. אז אנחנו נשים 0.2. קודם איפה זה היה? באיזה? קודם זה היה פה. בסדר? 0.2, ופה... האמת ש-0.50 זה קצת... זה קצת גבוה מדי לפריוויואים, אז תתחילו מ-100, ואם יש לכם נויז, אתם יכולים לרדת עם המספר הזה. אבל בעיקרון, נקודה 100 זה מספיק לפריוויו, שיהיה לכם מהיר. אחרי זה יש לכם את ה-color mapping. אתם רוצים שהטייפ יהיה ליניאר מולטיפליי 1.1 ו-2.2 בגמה. לא ליניאר וורקפלו? אמרו לכם ליניאר וורקפלו? תעשי? אין, לא. כן, תמיד don't affect colors וליניאר וורקפלו. כן. את עם V-Ray 3 שם יכול להיות? מי עם V-Ray 3? כן, בסדר. אז כן? כן. בטאב של ה-Indirect, אתם רוצים שזה יהיה דלוק בעצם, שיהיה לכם GI. אתם רואים שיש בפריימרי באונסס, יש לה בעצם, יש להם כמה מנועים של, שמחשבים את, את ה-GI. בעיקרון, השניים הכי שימושיים זה ה-Iridiance Map וה-Brute Force. אתם יודעים, מכירים את ההבדלים ביניהם? לא. הוא מסביר מעיקר ל-Brute Force ול-Lightfish. אוקיי. עוד פעם, ברגע שאני אכנס לאנימציה זה יהיה יותר רלוונטי, אבל הברוט פורס הוא מאוד, הוא מאוד מדויק. הוא מאוד מדויק והוא לא מרצה. אבל מה, לוקח לו קצת זמן, קצת הרבה זמן לרנדר. לא יודע אם יהיה פה הבדל, בוא רגע נשים ברוט פורס. הוא גם מאוד נויזי, אתם רואים את ההבדל? אז אתם יכולים להגיד, טוב, אני כאילו מוכן להקריב את הזמן שלי, מה אכפת לי, כך שיצא לי פריים כאילו טוב, שלא מרצה. אז עוד פעם, אם אתם עושים נגיד הדמיה אדריכלית, או שאתם עושים איזשהו פריים אחד,
סבבה, שיקח לכם חצי שעה לרנדר, אבל ברגע שאתם נכנסים לאנימציה, אז כל דקה היא כאילו קריטית. אתם לא רוצים להתעקע ימים עד שהסרט שלכם יהיה גמור. אז לפעמים אין ברירה, צריך לשים מרידיאנס מאפ, וקצת אנחנו נגיע לזה. אנחנו קצת נעשה, ניכנס קצת יותר לעומק פה להגדרות האלה, בשביל שלא יהיה לנו את, את כל הריצודים המגעילים האלה. אז בואו נגיד כרגע בשביל הפריסט תשימו אירידיאנס מאפ בפריימרי ובסקנדרי תשימו ברוט פורס. כל פעם קצת מה ההבדלים בין אירידיאנס מאפ וברוט פורס? אירידיאנס מאפ הוא יורה כאילו פוטונים, בואו נגיד. הוא יורה הרבה פוטונים וזה לפי כמה שאתה מגדיר לו כאן, כמה סאב דיוויז'נים. בעצם אם אני אוריד את זה נגיד ל-10 ו-2, אז הסצנה שלנו אמורה להיות כזאת, כזאת. זה הרבה פעמים אתם תתקלו בזה, זה די מבאס. זה פשוט, עוד פעם, זה מאוד תלוי בסצנה. בסקייל שלה זה תלוי כמה פרטים יש בסצנה. לא, את אף פעם לא תרצי את זה, אבל זה יקרה לך, בלי שתרצי. עוד פעם, כרגע שזה שני כדורים, אז נגיד 50-20, שזה הדיפולט, זה מספיק בשביל כאילו לא לראות את המגיל הזה, אבל יכול להיות שאם עכשיו אני רנדר אנימציה של מצלמה קטנה שזזה, אתם תראו פתאום שהכל כזה רוקד. אנחנו ניכנס לזה קצת יותר לעומק בשיעורים אחרים. זהו, ופה בסטינגס אתם רוצים לסמן, רגע, ומה אמרנו, מה ההבדל בינו לבין ברוט פורס? הברוט פורס הוא יותר מדויק והוא לא מרצד, הוא פשוט יותר כבד, הרבה יותר כבד. למה הוא ככה? מתמטית, עזוב, כאילו לא ניכנס לזה. אני גם לא בטוח שאני יודע בדיוק איך להסביר את זה נכון. הוא זורק, כן. הוא כמו אדום לייט, פשוט זורק מכל הכיוונים. כן, אין לו הרבה הגדרות, זה היתרון הטוב שלו גם. אתה יכול לשים בשניהם ברוט פורס, וזהו, אין לך כלום. יש לך רק את הסאב דיוויז'ן, אתה מעלה אותם, בתקווה שזה לא יהיה נויזי. תראו, אפילו שיש לנו סצנה עם שני כדורים, תראו כמה זמן לוקח לו. זה אמנם לא נראה לכם הבדל גדול, כרגע זה ההבדל בין 4 שניות ל-13, אבל ברגע שיש לכם סצנה גדולה, אז ההבדל הזה קופץ כבר לכמה דקות טובות, וזה מאוד משמעותי. אתם רואים שהוא עדיין נויזי. אפילו שהעליתי את זה כאן ל-16. במקרה הזה מה שצריך זה פה עוד קצת להוריד את הטרשולד, וזה אמור לסדר את את הנויז הזה. ג'יטר, זה גם לאנימציה. זה כאילו, אני לא יודע למה הם לא השאירו את זה פשוט דלוק כל הזמן. הוא מונע ריצודים כאלה קטנים בטקסטורות, אני חושב כשיש פסים נגיד, אם יש לך טקסטורה של פסים, דברים כאלה. זהו, עכשיו אתם יכולים ללכת בעצם לפריסט. רגע, בסטינגס, מה צריך לשנות? בסטינגס, V-Ray עשו משהו נחמד שבעצם כשאתם מרנדרים, לפני V-Ray זה היה סיוט של כל איש רנדר, בעצם אתה מרנדר, אתה לא יכול לגעת במחשב, המחשב פשוט מושבת, אפילו לגלוש בקושי היה אפשר. מאז שהגיע V-Ray יש פה בעצם אופציה של Low Trade Priority, מה שזה אומר שהוא פשוט נותן לך לעבוד תוך כדי שאתה מרנדר. הנה, הוא עכשיו עדיין מרנדר ואני יכול לעבוד, המחשב לא גמור. אבל הוא שומר את המשבר בין המדינים, כאילו אם אתה מזיז שם דברים. כן, הוא מרנדר ברקע, אתה יכולה לעבוד והוא מרנדר ברקע.
לכן אתם יכולים פשוט לעשות preset, save setting as, as preset, ולקרוא לזה איך שאתם רוצים. אתה עושה את זה? בסטינגס, ופה עד למטה יש לך לואו טרד פריוריטי. בסטינגס שלי התארחת 32 ב-X? כן. ואת הלואו הזה? כן. מה זה? רנדר? זה משהו שלי? זה לא קריטי, זה סתם הרגל שלי, אבל זה לא... כרגע זה... את הפריסט? אני אראה לכם. את שואלת בשביל לקחת אחרי זה... הנה, זה בעיקרון כאן. אתם יכולים להעתיק את ה... את זה. אני פעם אחת נכנס לזה בבית, ואז עושה ככה, פייבוריט, add to פייבוריט, כי אני אף פעם לא בא לי לזכור את זה, ואז אתם יכולים להקליט פה, וזה כל פעם קופץ לכם לכאן. אלה בעצם הפריסטים, אתם רואים שמישהו שמר פה פריסטים של מנטר ריי, והנה הפריסט שלנו. בעיקרון, אתם יכולים לקחת אותו, לשים במחשב בבית, וזה אמור לעבוד. השם הזה עדיף, מומלץ לא לגעת, עדיף לך כאילו פה שאת שומרת, רגע, רצית לצלם? לא תדעת, הוא לא שמר את השם. הוא לא עשית סייב פריסט? כן. זה אמור להיות שם, כן. טוב, אז בעיקרון, עד עכשיו שיחקנו עם שני כדורים. זה נחמד ויפה, אבל תכלס, זה כבר העולם האמיתי, אתם מקבלים סצנה, בין אם זה משהו שאתם מידלתם, או אם אתם במחלקת רנדר, אז אתם מקבלים את זה אחרי שהמודליסט מידל ועשה יובי וכל זה. דבר ראשון, עוד פעם, בשביל להתחיל, אתם צריכים לדעת סקיילים. זה משהו שהוא תמיד חשוב כשמרנדרים. הדרך הכי מהירה לדעת סקייל, יש לכם גם את הכלי מדידה, נכון? ואפשר פשוט לשים ריבוע. או, שלום! מה קרה? מה זה זה? אתם רואים ברגע שאני שם את הריבוע, בעצם הסקייל שלו זה אחד. וזה הסקייל של הסצנה. אתם רואים, נגיד, אם אני מגדיל אותו פחות או יותר לגודל של השולחן, אז אתם יודעים שפחות או יותר הגודל של הסצנה זה משהו כזה. זה באזור ה-50, ונגיד כל קיר הוא... כן, מה זה? 50, מה זה? זה תלוי מה ההגדרות שלך במאיה, אבל זה לא לפי סנטימטר, זה לא... כרגע ההגדרות זה לפי סנטימטר לדעתי. כן, זה הדיפולט של המאיה. יש כאלה שאוהבים לעבוד לפי גדלים אמיתיים. לפעמים זה לא משנה, לפעמים זה כן משנה, כאילו זה מאוד תלוי. אז הנה, כרגע נגיד אנחנו רואים שהקיר הוא... זה לא יעשה את זה. למה זה לא עושה עכשיו? זה קורה לי לפעמים. מה, 50 שתקוע? זה לא מזיז שם את הדברים. שאלה טובה. יפה, ניסחתי. מה לא מזיז? זה גם קרה עם האור. זה גם קרה עם האור. אני חושב שזה משהו פה של המאיה. אז יש לנו את החדר.
זה אתם תכף אני אתן לכם להוריד אותו שם מהספרייה שלי. בעיקרון אני ארצה שככה בראש השנה, אחרי ראש השנה תביאו אותו עם שתי גרסאות, שתי גרסאות בעצם, תעשו גרסה אחת שהיא לבנה, בלי חומרים, שהכל בעצם לבן דיפולטי כזה, ותעשו עוד סצנה עם חומרים, אבל מאוד בסיסיים, נגיד תשימו קצת מבריק פה לעץ, לא חייבים אפילו להיכנס לטקסטורות. קצת נגיד פה, לרצפה, דברים שכאילו תרצו שיהיו מעבר ללבן, שיהיה קצת צבעים. חום, אפור, כאילו תקחו את זה לאיזה כיוונים שאתם רוצים. אני פשוט עושים צבעים. יש יובי לדברים? יש יובי לרוב הדברים. עושים חומרים וצבעים, זהו? כן. את יכולה כאילו לקחת את זה גם מאוד קצת קדימה ולשים גם טקסטורות, כאילו, אבל לא חייב, מה שבא לך. פשוט שיהיה לנו משהו לעבוד איתו פעם הבאה. אתם יכולים לראות את הכיוון שבעצם אני לקחתי, עשיתי אחד של בוקר ואחד של לילה. שוב פעם, ברגע שאתם בעצם מקבלים סצנה, אתם צריכים להחליט מאיפה נכנס האור. אם אתם רוצים שמש, אז יש לכם, אתם רואים שיש פה שתי חלונות. אם אתם רוצים לילה, אז אתם יכולים להגיד לפתוח את הדלת הזאת, להעיף אותה, ובעצם פה לשים מקור אור שייכנס מפה ויתן אור צהוב שנגיד נכנס מפה מהדלת. אז בואו ננסה ככה, אני אתחיל קצת להעיר אותה ואז אני אתן לכם לשבור את הראש. בעיקרון, אם אנחנו חוזרים לפי העקרונות שהתחלנו מהם, של השתי סוגי תאורה, אז אני אתחיל עם הרקטנגל לייט, בשביל להתחיל... קודם כל, בוא נעשה רנדר, נראה שאנחנו בעצם שחור. שהכל טוב ויפה ואין לנו שום אור שנסתר בסצנה. אנחנו רואים שהסצנה כאן, זה החלון בעצם. אנחנו רואים שהיא באמת שחורה. סבבה. בוא נחבר רגע את ה-GI. עכשיו, בוא נגיד שזה אור יום, שאני רוצה לעשות סצנה ביום, בבוקר, אז בעצם אני אקח רקטנגל לייט, אני אשים בחלון, אמרנו שננסה כמה שיותר שהוא יהיה קרוב לחלון, אנחנו נצמיד אותו. בעצם אם יש לכם פה שני חלונות, עדיף לא לעשות משהו כזה ולחסות את שני החלונות, כי בעצם יש לכם פה מלא שטח שסתם מתבזבז של האור. עדיף לכם לשים אור אחד כאן. ניתן לו קצת צבע כחול של שמיים. או שלא. בוא נעשה צהוב, את יודעת מה? וניקח אותו, נשכפל אותו, נשים אותו כאן. בוא נראה מה קורה. אתם רואים שבגלל שה-GI שלנו לא דלוק, אתם רואים שבגלל שה-NGI אז אתם רואים רק את האור הישיר, אין לנו את כל ההחזרים. כדאי להתחיל לפחות בכמה רנדרים הראשונים שאתם עושים להתחיל בלי ה-GI, לכוון קצת התאורה ולא לחכות הרבה זמן ואז להפעיל את ה-GI. איך אפשר לכוון את התאורה מעבר? את יודעת, לסדר אותה איפה שאת רוצה, אולי את רוצה שהיא תבוא מלמעלה, מהפנס, כאילו לפחות את השניים, שלושה רנדרים הראשונים. אמבוש.
כן, למרות שלא יצא לי, כאילו לא ראיתי את ההבדלים יותר מדי. אני רואה שלוקח לו יותר מדי זמן, אני לא יודע מה קרה פה. בוא נמחק את שני אלה. ננסה את הסן אנד סקאי. יכול להיות שבסצנה הזאת זה יותר נכון ללכת על הפתרון הזה. נכוון את השמש. וזה שורף. כן, העפתי את שני הפנסים שבחלון היו. פעם שעברה לקח לי הרבה יותר מהר לרנדר את זה, אני לא יודע למה. מעניין. כן, נכון, זה היה אוויר אחרי. זה היה בגלל זה. הנה, זה הבלוט שלו? כן, זה הבלוט שמגיל. אתם רואים שכרגע לקח לנו 50 שניות. זה היה נראה לכם כמו נצח, נכון? למה יש את כל... כי הורדת את ה... כאילו, יש את כל הכתמים האלו? הכתמים זה מה שדיברנו מקודם, בגלל שזה רדיאנס מאפ. כן. וזה קשור לגודל, לסקייל. כאן, כן, אלה, שני אלה. ובעצם להגדרות האלה שגם כרגע הן חבויות, כי זה כאילו פריסט, אם אתה תעשה קוסטיום, אז הם ייפתחו. יש בלוט שרק ברדיאנס? הבעיה זה בדרך כלל בחללים סגורים, שיש לך הרבה באונסים. כשזה בחוץ, אז זה יהיה, אבל זה פחות יהיה מורגש, אתה פחות תראה את זה. גם אתם רואים שזה מאוד תלוי במודל. אם זה מודל שלא ממודל טוב, או שאם זה מודל שיש בו הרבה חלוקות, אז היא תתנהג שונה. אז זה אחד. אז זה נגיד עשינו תאורת יום. אני רוצה עוד מעט שתיקחו את הסצנה וקצת צחקו איתה. תנסו לעשות... שאלה, אנטי עליי. בוא ננסה לעשות עוד איזושהי תאורה, ננסה לעשות שקיעה, נראה אם זה יעבוד לנו יפה. נעשה צללים יותר ארוכים. פשוט את מורידה את השמש. Yeah, that's good.
אתם רואים שהשמש, למרות שיש לנו שמש, היא לא באמת נכנסת, כי היא כאילו מפספסת את החלונות. בעיקרון אפשר לרמות נגיד ולשים... יש משהו. אתה יכול להרים את זה ולעשות את הקרן דרך החלונות? יש משהו לזווית של הסנסקל? זה רק אם הקרן המרכזית עובר דרך החלונות. זה כמו דיירקשן הלייט. זה כמו דיירקשן הלייט, הוא כאילו אינסופי וזה לא משנה... יש חשיבות רק לזווית. רגע, אז הוא חייב שהקרן תעבור דרך החלון, הקרן המרכזית? כן. איפה שהדיסק, איפה שהעיגול, תחשוב שזה השמש. אוקיי, אבל פה... בעצם אם אני רוצה לכוון את זה כמו שצריך, אז אני צריך... להרים אותו קצת? משהו... נגיד כזה. בוא נראה אם זה יפגע. הנה, עכשיו זה קצת פגע לנו על המיטה. מה אתה עושה עם זה שזה סקלוצ'י כזה? היית מחליף את זה נגיד לברוטו? בואי נחליף, בואי נראה כמה זה עולה לנו וכמה זמן... ויש ב-Radiance, ב-Render סופיקס? זמן שווה? בסופו של דבר אתה מאוד נאבק איתו. אתה תשתמש איתו ואתה מאוד נאבק איתו, כי הברוט פורס זה לא משהו שאתה יכול לקחת בחשבון מבחינת זמן. זה היסטרי. זה כאילו... בסקנדרי הוא בסדר. כדאי לשים אותו בסקנדרי, כי כאילו... כי הם, וירי ממליצים בסצנות... פנים בסצנות סגורות, הם ממליצים דווקא בסקנדרי לשים לייט קאש, כי הוא כאילו יותר מואר, הוא יותר קופץ, הוא נותן פחות שחורים. כן, אתמול אמרתי שצריך לפתוח את השחורים, אז ישר. לפעמים אתם צריכים קצת יותר לפתוח את השחורים. בסקנדרי כדאי לשים ברוט פורס, כי הוא לא יקר בסקנדרי, ואתם חוסכים בעצם את הריצוד שיכול לצאת לכם בלייט קאש. אז בוא נגיד, רוב הזמן אני משתמש ב-Radiance וברוט פורס בסקנדרי. תראו איך זה נראה, כאילו... נפטרנו מהספלוצ'רס ועשינו ברגן אחר. בוא ננסה רגע להוריד את הנויזיות. למה הצעת על ברוט פורס? כי אני רוצה להראות לכם את ההבדלים רגע בזמני רינדור. מקודם לקח לנו בערך דקה. בואו נראה רגע אם זה יוריד משהו. זה פשוט הדמיה של החול. אתם רואים שזה קצת... שזה די הוריד, אבל זה מאוד מאוד איטי. אם אני אנסה עוד קצת להוריד אותו, זה איכשהו מחשב פשוט, הברוט פורס. יפה, אתם רואים שזה חלק. עוד פעם, אם זה פרם, אז אתם יכולים לקחת את הזמן שלכם וכן להגיד, סבבה, אני לא רוצה להתעסק עם ההגדרות, אני רוצה שזה יוציא לי את כל הדיטלים שזה, לא אכפת לי לחכות 20 דקות, חצי שעה, סבבה. ברוט פורס זה אחלה, או שאם יש לכם איזה חוות רנדור, אם יש לכם איזה דוד עשיר ויש לו צי של מחשבים, גם, כאילו, לכו על זה. כי אתם רואים שזה נותן הגדרות, שזה נותן אחלה רנדר. כן.
השאלה כמה באמת הוא... אם אני ככה קצת עושה לו פה משל, אז הוא יכול להיות שהוא פה קצת יעשה יותר. מה, אתה מסע? כמו שאתה מגרד כרטיס לא טוב, מה? כמה שאתה עושה יותר חזק, הוא... לא, על מה לא קצת? כאן, על זה. הוא פשוט הולך איפה שהסמן, אם אתה רוצה שירנדר קודם פה. אתם רואים שבאמת הרבה דיטלים הלכו לאיבוד, ואז בעצם אנחנו נחזיר אותם עם מה שראינו כאן, עם הפס של האוקלוז'ן. בעצם את הפס הזה אנחנו נשים כמולטיפליי באפטר, ונקבל את כל הפרטים, כל החידוד הזה שהולך כאן. עוד פעם, תלוי, בוא נגיד עכשיו שאני אתן לכם להתנסות, תתנסי עם שניהם, אבל קחי בחשבון שהברוט פורס תצטרכי לחכות את הזמן. אם את רוצה פידבק יותר מהיר, אז תעשי רדיאנס רק בשביל שתוכלי לשחק עם תאורה ולשנות. חיכינו את החמש דקות או שלא היה? יאללה, יש אימורים? שתי דקות. בעצם זה העלה לנו דקה, אם אתם רואים את זה שזה בעצם חצי מהזמן, אז תחשבו, זה פריים שיכול לקחת לכם חצי שעה מול רבע שעה לרידיאנס. זה המון. אבל הוא נראה יותר טוב מזה. מי? זה לא נראה יותר טוב מהו. הוא יותר חלק. הוא יותר חלק. בואו ננסה לעשות איזושהי סצנה של לילה. כן. תמיד צריך לדעת. אז מחקתי את ה-Sun and Sky, אני רוצה לעשות אופציה של לילה. בוא נראה שאנחנו עוד פעם חוזרים לחושך. סבבה, יש לנו חושך. בוא נדמה בעצם את האור מהירח, נוסיף, נעשה קצת כחול, כי בעצם אף פעם אין לנו שחור מוחלט, אנחנו לא רוצים שחור לגמרי. שחור הלבים. נתתי לו... זה בהגדרות של האנרגיה. אגב, זה לא אמור להגיע מבחוץ? אותה תאורה... זה תאורה שמגיעה מבחוץ, כרגע זה מכניס כחול והכחול קופץ בחדר בעצם, זה ה-GI. אז יש לנו איזשהו סוג של פילייט שהוא כחול מהירח. עכשיו בוא נביא תאורה שתהיה לנו בעצם התאורה של הפנס. זה עוד תאורה שעכשיו אני בעצם מראה פעם ראשונה. זה נקרא ספיר לייט. הוא בעצם מדמה מנורה רגילה כזאת, עגולה. ניתן לה קצת צבע קטמטם. לא.
אפשר קצת לחזק אותה. יכול להעלים אותה? כאילו שלא יראו אותה? כן. אם אתה מכניס אותה לתוך העין, זה לא נראה? אתה יכול לעשות לה פה אינביזיבול ואז לא יראו אותה. אבל אם אתה מכניס אותה לתוך העין, זה לא מעניין? זה יעלים אותה, אבל אז זה גם יעשה לך... אתה פחות תראה את ההשפעה שלה, זה יחשיך אותה. הוא לא ייתן לה להעיר. אה, לא. אני אתן לה אלה בעצם מה שחסר גם זה תאורה מהירח שתיכנס. אתם רואים בעצם איך זה משנה, ברגע ששמים טקסטורות וחומרים זה הופך את זה למשהו אחר, אבל בעיקרון... בכללי ה-workflow זה כאילו להתחיל מסצנה אחורה. כן, ה-workflow הנכון זה לשים, להתחיל מחושך, לראות שהכל כאילו... לשים שיידר לבן או אפור, לראות שאתם פחות או יותר, אתם רואים שאין קטעים, כי בדרך כלל כשעוברים לטקסטורות כבר אתם לא רואים את הקטעים ואת הנויז, אתם רואים שזה, לזה התכוונתם, ו... ואפשר כאילו מפה להמשיך עכשיו. זה כאילו אחלה בסיס להתחיל חומרים וטקסטורות. יכול להיות שמבחירת החומרים פתאום זה חשוב מדי או משהו כזה. כן, בדרך כלל לפעמים כשאנחנו שמים חומרים לפעמים זה או מואר מדי או חשוך מדי. עדיף להתאים את החומרים לתאורה ולא אחרי זה לשחק עם התאורה לפי החומרים. אז לעשות מוסר רגע לבחיר. כן. אז בואו תיכנסו לתיקייה שלי. יש לכם פה את החדר, רק תעתיקו את זה למקומי שלכם, אל תפתחו אותו מאצלכם. איפה זה? ב-T, יוסף רפאלי. מי מעביר? מי מעביר? אני... תקשיבו שנייה, בעיקרון הסצנה מגיעה עם מודל כזה של תריסים. עכשיו, כן, יש פה איזה אישו, הבנתי שהיו שנים שנתנו את הסצנה הזאת והיה כאילו בלגן בגלל התריסים האלה, שכאילו שזה עשה סיבוך. כרגע אתם יכולים כאילו להעיף אותם בשביל לא להתעסק עם הסיבוך הזה. תנסו בעצם לתרגל על, על החדר הזה את מה שבעצם ראינו עכשיו, את כל הסוגי תאורה, את השמש, את הרקטנגל לייט, אתם יכולים לשים בחלונות, את הפוינט לייט של הווי-ריי, יש לכם גם פנס למעלה, לא ליד המיטה, אתם יכולים לשים גם פנס למעלה. פנס על הראש. זה כיף לך. כן. וכן מגרור.
תלחצי עליה. דברי איתה יפה, דברי איתה יפה.